סליחה, שמעון, הלוואי יהיה כמוך פעם, הלוואי. הגמרא הקדושה מספרת לנו, רב הונא פשט את הרגל, היה לו מפעל של יין, החמיץ כל היין. רב הונא, הגמרא אומר, והוא התבייש לצאת החוצה, התבייש לצאת החוצה. ספקים רוצים כסף, לקוחות רוצים את היינות שלהם, סופרמרקטים באו עליו. יום אחד פשט הרגל, תקיפו ל-400 דני דחמרה, איך אומרים, סממה ותקף אותו. יום אחד הוא היה עשיר גדול רב הונא, יום אחד הוא נהיה עני, מתבייש לצאת ברחוב. כולם עושים לו הפגנות ליד הבית, משטרה עושה מחסומים, רוצים כסף? איפה הסחורה שלי? שילמתי מזומן, שילמתי מראש, ספקים. והוא לא יודע מה לעשות, הוא מבש לצאת מהבית, אומרת הגמרא, באו אליו החכמים, נכנסו ככה מדלת צדדית, מאחורה ככה, נכנסו כל הרבנים, חכמי בית המדרש, אמר להם, מישהו יודע למה הקדוש ברוך הוא נתן לי כזה זבתא? מישהו יודע למה השם נתן לי כזאת זבתא? ידוע לכם חכמים, למה עשיתי איזה, חסתי את הקדוש ברוך הוא, עשיתי איזה, אולי אני לא רואה. הגמרא אומרת, אין הגמל רואה את הדבשת שלו, אין אדם מכיר במומיו. מה עשיתי שככה הקדוש ברוך הוא יום אחד נתן לי לפשוט רגל, לאבד את כל הכסף, להיות חייב כסף לאנשים, לפחד להסתובב ברחובות, ירדפו אחרי בעלי חובות, דופקים לי הוצאה לפועל בבית כל לילה, לוקחים את הספה, לוקחים את הטאפ, לוקחים את הווזה, לוקחים... מה עשיתי? מה עשיתי? אמרו לו חכמים, כי אתה לא משלם מספיק להריז שלך, ההריז שלך עובד, וכל הריץ צריך לקבל, חוץ מענבים, הוא צריך לקבל גם זמורות. זמורות אתה לא נותן לו. אתה לא נותן לו זמורות, הוא צריך לקחת גם כן עלים. מה העלים האלה הוא עושה? חמדורות, עושה תעשייה, עושה אנרגיה. אתה לא נותן לו את הזמורות. אומרים להם, אבונה, על מה אתם מדברים? בואו תראו במצלמות כמה הוא גונב ממני. מצלמות, בואו תראו, הוא צריך לקחת 20 משקולות, הוא לוקח 80 משקולות, יש לי עדויות, בואו תראו כמה הוא גונב ממני, בואו תראו כמה, אני עוד אתן לו זמורות, אני... זה שאני לא מפטר אותו, לא הולך למשטרה, זה שאני לא הולך למזאפ, זה שאני לא מגיש עליו תלונה, אני צדיק, אז אני אתן לו עוד זמורות, אני אתן לו, בואו תראו כמה הוא גונב ממני. הוא אומר את הגמרא, אמרו לו, איי, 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 עכשיו אנחנו מבינים, היינו דאמרין ש... בתר גנבה גנוב וטעמה טעים. עכשיו אנחנו מבינים כמה זה מתוק וטעים לגנוב מהגנב. אומרים לו חכמים, ככה מסביר רבי יוסף חיים בעל בן איש חי, הפועל גונב ממך, אבל אם אתה הולך לריב איתו, לא נותן לו מה שמגיע לו, אתה תרוויח את הגנבה של הפועל, אתה תפסיד את כל המפעל. אבל אם אתה מקבל מעשה שמיים, השם אמר לו לגנוב אותי, מה נעשה? השם אמר לו לגנוב אותי, אם הוא גנב אותי, כי אני חייב לו מגלגול שעבר. אם אתה תקבל את הגניבה שלו, אתה תפסיד מזכורת של הפועל, אבל יישאר לך מפעל יין. מה אתה רוצה, מפעל יין או מזכורת של הפועל? אם אתה היית מקבל מעשה השם, אומר ככה כתב בן איש חי, אף על גבדו הוא גונב ממנו בפרסיה. אם כל זה חשוב, זה בסוג גניבה לרב הונא. והם הוכיחו אותו בדבר הזה. אתה גם גונב, אומרים לו. נכון, הוא גונב ממך. אבל מה שמגיע לא צריך לתת לו. אתה לא תקבל דין שמיים באהבה שהוא גונב אותך, תפסיד את כל המפעל של היין. אתה רוצה להרוויח את המשכורת של הפועל זכותך, ואתה תפסיד את כל המפעל של היין. אתה רוצה להרוויח את המפעל של היין, תקבל את מה שהשם עושה לך. תאמין, זה הקדוש ברוך הוא עושה לך את זה. אומר הגמרא, אמר להם, אני מקבל עליי. באותו רגע חזר המפעל של יין להיות הכי רווחי במדינה. באותו רגע חזר כל החומץ להיות יין. אתה רוצה לקבל את מעשה השם? אתה תפסיד פה חלק קטן, אתה תרוויח חלק גדול אבל. אתה יודע מה אתה תרוויח? אתה תרוויח את כל המפעל. אתה לא רוצה שיגנבו אותך חלק קטן, אתה לא רוצה לקבל מעשה השם? אתה תפסיד את כל המפעל שלך. אתה רוצה להפסיד את כל המפעל שלך? לא אומר, בן איש חי.
והם הוכיחו אותו בדבר הזה שהוא נוטל חלק האריס, אף על פי שהוא עושה כן שהאריס חייב לו. אם כן זה, אם כל זה ראוי לצדיק להסתפק במה שיש לו ולא ייקח חלק אחרים, אף על פי שהם חייבים לו כפליים. אתה רוצה ללכת עם אמונה בשם? השם גזע עליך לבית המפעל. במקום לקחת לך את כל המפעל, אז הוא הביא פועל שיגנוב אותך. הביא עובד בפיצה שיגנוב לך קצת מהפיצה. אם אתה תקבל את הגזירה הזאת של השם ולא תריב איתו, ולא תקוטט איתו, ולא תאשים אותו, יישאר לך כל החנות. אתה תפסיד מזכורת של פועל, יישאר לך חנות. יישאר לך חנות, תנורים, יהיה לך עבודה, יהיה לך מזכורת. אם אתה לא תקבל את מה שהשם עושה לך פה, אתה תפסיד את כל החנות, אמרו לו. אתה תפסיד את כל המפעל שלך. עומד, הגמרא אמר להם, עכשיו אני מקבל עליי. אני משלם לו הכל. למרות שהוא גונב אותי. מצלמות רואים, הוא גונב אותי, אין לי עינק. אני מקבל, זה רצון השם. אמרו לו, מעכשיו יחזור לך המפעל של היין. באותו רגע, הגמרא אומרת, נהפך כל החומץ להיות הכי יקר במדינה. נהיה דרישה לחומץ בצורה דרסטית. איזה מיליונר הוא חזר להיות בדקה. למה הוא האמין בשם? אבל הוא גונב אותי, שולחן ערוך אומר, פועל שגונב אותי, הוא מן שמזיק חייו. יש שולחן ערוך. כן, אתה רוצה ללכת לפי שולחן ערוך? אז יש הרבה שולחן ערוך שאומר שאם עשית עוון כזה, מגיע לך הפסד כזה, ומגיע... אתה רוצה ללכת לפי שולחן ערוך? שולחן ערוך יש לו עוד סעיפים. בשולחן ערוך כתוב שמי שמדבר לשון הרע, מתמעטי מזונותיו, מי שמזוזם בצד ידיים, יבוא לעניות. אתה רוצה ללכת לשולחן ערוך? או אתה רוצה ללכת עם האמונה? אתה תבחר, אמרו לו לרב הונא. אתה תבחר ללכת עם האמונה או ללכת עם הדין. מה אתה רוצה? אני רוצה ללכת עם האמונה. אז תחזיר לו עכשיו, לך תשלם להריז שלך את כל מה שאתה חייב לו. אבל הוא גונב אותי! בואו תראו במצלמות! בואו תראו, מכניס יד לקופה, לוקח כסף! אתה צריך להאמין שזה הקדוש ברוך הוא שלח אותו לגנוב אותך. ואתה, מה שאתה חייב לו, אתה תיתן לו, מילה לא תגיד לו. מילה לא תריב איתו. הוא אומר, הגמרא, באותו רגע הוא יחזיר לו את הכל. באותו רגע חזר כל, שאומרים, היין חזר להיות חומץ, החומץ נהיה יין, שאומרים שהחומץ יאמיר, הרקיע השחקים, אבל הוא יתעשר באותו יום, באותו יום, לא מערד. לא ברבעון השני של השנה. אותו יום. אותו יום. זה הבן איש חי מסביר. רחם עליי אבא רחמת צורי גואלי עליי רחם עליי אבא רחמת צורי גואלי רחם עליי תגלני תושעני בזכות רבנו יוסף אוי רחם עליי תלללללם רחם עליי תלללללם רחם עליי אמונה, יש אמונה בעולם. אמונה, אומר אדמו"ר מקומר, זה מעל התורה. אמונה זה מעל התורה. התורה ניתנה בשביל האמונה, היא משרתת את האמונה. אם אתה הולך לאמונה, אתה מעל התורה, אתה מבטל את התורה, שמבטל עליך כל דיני תורה. כך אומר אדמו"ר מקומר. אם אתה מבטל את דיני התורה לרעתך, הדין של התורה איתי, אני מבטל אותו. הקדוש ברוך הוא מבטל את כל דיני התורה שכתובים עליך בשמיים. כתוב על בדיני תורה שאם יש טלטל מוקצה בשבת צריך 40 יום צום, כך אומר הרמ"א, שני, חמישי, שני. 40 יום ניקח לך את התיאבון. נכניס לך דאגות בלב, לא תוכל לאכול, לא תוכל לשתות. לא... על מוקצה שטלטלת בשבת, חילול שבת דרבנן. אבל אתה מבטל את דיני התורה. לא רוצה דיני התורה, רוצה אמונה אני, רוצה אמונה, רוצה חתימה אמונה אני רוצה. אז זה אומר, רבי אלימלך מליז'נק זכותו תגן עלינו ערב ידעתם, כי אני אדוני אלוהיכם. אומר רבי אלימלך, רמז לנו כאן, כשאדם עדיין לא נגמר בעבודת השם על מכונו והוא מעורבב במחשבתו. אומר אדם עדיין לא... לא עובד השם 100%, פה הוא נכשל מרות אסורות, פה הוא נכשל לשון הרע, פה הוא נכשל כעס, פה הוא נכשל גאווה, פה הוא נכשל שנאה. ערב, ערב הוא מעובב, הוא מעובב, הוא בן ארבעים. חלק חושך, חלק אור, חלק... הוא לא, עדיין איך אומרים? לא דבוק בקונו 100%. אז אומר רבי אלימלך בליז'נסק, ולפעמים עטיב דרכיו
ולפעמים חליה להפך עולה ויורד. וערב הוא סובל כמה משמעות, לפעמים מתיקות ועריבות, לפעמים לילה, שון ערבו. ואף על פי שהוא במדרגה כזאת, הוא מעורבב, הוא בעבודת השם, אף על פי כן ידע היטב באמונת השם יתברך. וזה שהזהירו עם משה את ישראל, ערב ידעתם, מישהו בבחינת ערב, וידעתם כי יוציא השם אתכם. על כל פנים תהיה זק וברוך באמונה. תדע לך, אתה לא מאחוז, יש לך הרבה עבירות, אתה אסור לך לוותר על האמונה, אתה חייב ללכת עם האמונה. ערב, וידעתם כי אני השם. לדעת הכל זה השם, הכל השם עושה לטובתי. הכל השם עושה בשבילי. לכן אדם צריך לדעת, אמונה זה משהו, בשמי מרומי זה מעל הכל, זה מעל הכל. זה מעל הכל. לכן כותב רבי נחמן מברסלב הקדוש, אומר רבי נחמן, בזה שתכף אחרי קריאת ים סוף יבואו מרתה, ולא יכול לשתות מים עם הרב, ושם שם לו חוק ומשפט ושם ניסיון, כי עיקר הניסיון אומר הרב, לכל אדם הרוצה להתקרב לשם שצריך לסבול מרירות. וזהו, אם שמוע תשמע לכל השם כל המחלה ששמתי לו אשים עליך. כי מבטיחה מבטחה גדולה, אף על פי שלפי מעשיהם ראוי שיבוא עליהם מחלות של מצרים, חד ושלום. לפי העוונות שלנו, מגיע לנו את כל המחלות הכי קשות בעולם. מי שיקרא את התעריפים של העבירות, וואי וואי, מה מגיע לנו? מה מגיע לנו? אנחנו משגם זו פעם אחת לא נתן צדגה, אמר צריך לחתך לידיים, צריך לחתך לידיים. יגדמו ידיים, אמר. בן איש חי אומר, פעם אחת הסתכלת, אמרי אסור, צריך מסמרים, ניכנס לך לעיניים. כך אומר בן איש חי, מסמרים, מסמרים. אם כן, אומר רבי נחמן מברסלב, אף על פי שלפי מעשינו ראוי שיבוא כל המחלה אשר במצרים. אך הקדוש ברוך הוא מבטיחנו שבחסדו יחוס עלינו ולא ישים עלינו המחלה של מצרים. כי אם כן לא יכולים לסבול והיינו לאחר ירוש, רק מקל עלינו בכל מה שאפשר ולא ישלח לנו כי אם כפי יכולתם. וזהו, כי אני השם רופאך, היינו שאני השם, אני רחמן גדול ועוסק ברפואתך, ועל כן לא ישלח לך מרירות כפי מעשיך, רק ארפא אותך במעט מרירות. ארפא אותך במעט מרירות כפי יכולתך באופי שתוכל לסבול. אני שולח לך מעט מרירות. פה עובד גונב אותך, פה אשתך לא שומעת לך, פה הבן שלך לא קם להתפלל, פה השכן מזמין לך עירייה, פה הגבה בבית הכנסת נותן לך מפתיר. אני שולח לך מעט מרירות, אבל אם אתה לא מקבל את המעט מרירות הזאת, אז אתה לא רוצה שאני ארפא אותך, אומר השם. אז חוזרים לתוכנית המקורית, כל המחלה אשר שמתי במצרים. אומר רבי נחמן מברסלב, אני רופא שלך, אני לא רוצה שיהיה לך מחלה של מצרים, אז מה אני עושה? איך רופא מרפא? נותן מעט מרירות, נותן קפסולות של אנטיביוטיקה מרות. ואדם אוכל את הקפסולות האלה, קצת מר לו בפה, זה עושה לו טעם של ברזל בפה, יש לו טעם לוואי בפה, בסדר, בזכות זה הדלקת מתרפא, בזכות זה יכול לקום מהמיטה, יורד החום. ככה הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, לפי העוונות שלך מגיע לך למחלות של מצרים, מגיע לך להיות בעלין אתה. מגיע לך להיות עם האסונות הכי גדולים בעולם לפי העוונות שלך. אני לא ידון אותך לפי העוונות שלך, כי אני רופא שלך. אבל איך אני ארפא אותך? ויבואו מרתה. תכה מרירות. פועל לך מרירות מהשותף שלך. לא תריב איתו, לא תריב, יאללה נמאס לי ממנו, לא רוצה אותו, אני זורק אותו, מי הוא בכלל, יאללה עזאזל, מה הוא עושה לי בחיים? לא, מקבל הכל באהבה, ריבונו של עולם, תודה לך שכך הוא עושה לי, השם, דה לך זה המהירות שאתה שולח עלי. היי, אין עליך השם, איך אתה טוב איתי השם, איך אתה עושה לי טוב השם. מודה לקדוש ברוך הוא. ואומר הרב, כעיקר עבודת השם היא בחינת השלום, הוא חי בשלום, לא רב, לא מתקוטט. לכן שבת שלום ניתנה במרש, עיקר עבודה זה שלום, לא רב, לא מתקוטט, לא נלחם, לא תשמע, למה אתה עושה לי ככה, אני כל החיים עזרתי לך, למה אתה כפוי טובה אליך, אתה לא מתבייש, לא, השם שלח לי מרירות, כל שאני אשב איזה מחלקה סגורה בהדסה, השם, תודה לך השם, מגיע לי מהעוונות שלי, מחלקה סגורה בתא איקסים, שאף אחד לא יתקרב אליי. בונו שלום, איך אתה מרחם עליי? שולח לי קצת מרירות פה, קצת מרירות שם, איך אתה מרחם עליי? ואומר הרב, אומר רבי נחמן הקדוש, ואי אפשר לקבל את השלום כמעט על ידי מרירות,
וזהו שבשבת במהרה נצטוו. לכן שבת ניתנה במהרה, מרירות. אתה רוצה את השלום, אתה חייב לסבול מרירות. קבל את זה, לאהוב את המרירות. אדם שלם על הכדורים בית מרקחת, עומד בתור. איך אין לכם אנטיביוטיקה פה? איזה בית מרקחת אתם? הוא כועס עליהם, למה נתנו לו כדורים מרים? כי הוא מבין, זה מרפא אותי, אני מוכן לקחת את המרירות הזאת. שמע, זה עשו אותך חלש, תראה איך הסחחורות מהכדורים. לא נורא, העיקר זה ירפא אותי, תביא את הכדורים. אנשים עומדים בתור לחיסון, תן לי חיסון. זה יצא, שמע, עשו לך חלש יום יומיים. לא נורא, תן לי. תן לי, זה ירפא אותי. אומר הרב, נמצא כשישראל, כן, אומר הרב. אז אומר הרב, ועמלק הוא העורב לישראל, הוא מקטרק על זה תמיד. היינו בשעה שאדם צריך לקבל רפואה, שהוא המרירות, אז הוא מסית את האדם ואינו מניחו לעמוד בניסיון שיסבול מעט המרירות. מה עמלק? למה עמלק מופיע רק כך בפרשה? מה עמלק אומר לך, לא מגיע לך שתסבול ככה. למה שאשתך תברח לך מהבית בליל שבת? אתה הבעל הכי טוב בעולם אתה. למה מגיע לך שתברח לך? למה מגיע לך לסבול ככה אתה? מה אתה עשית לאנשים רע? עמלק אומר לך את זה באוזן, גם לי אומר את זה. לא מגיע לך לסבול אתה. למה שהוא ידבר אליך ככה פלוני? למה? למה מגיע לך לסבול ככה? הוא רוצה שתבעד במרירות. לא תיקח את הכדורים האלה. לא תסכים לרפואות של השם. לא תקבל את זה שהעובד שלך גונב אותך. לא תקבל את זה שגזך לא מחזיר את ההלוואה. לא תקבל את זה, אני אראה לו מה זה. אין דבר כזה, אני רוצה לו את זה מעניים את הכסף. לא יודע. אומר רבי נחמן ועמלק, הוא עורב לישראל, הוא מקטרק על זה תמיד ויורד ומסתין, שבשעה שאדם צריך לקבל הרפואה והוא צריך לסבול מרירות, אז הוא מסית את האדם, ואינו מה יכול לעמוד בניסיון שיסבול מעט המרירות, הוא מסיתו לבעוד במרירות, שהוא מוכרח לקבל בשביל רפואתו, ואחר כך עולה הוא מקטרק על שן, שולחים לו מרירות כראוי לו, ואז האדם הוא בסכנה גדולה. אז פתאום בא איזה ממצא של הרופא, בוא תשמע חביבי, יש לך משהו ממיר בגוף, תשמע, דחוף בדיקות, דחוף MRI, דחוף צילומים, דחוף מיפוי עצמות, דחוף, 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 דחוף. למה? לא לקחת את התרופות שהבאתי לך, אומר השם. מה התרופות שהבאת לי השם? פה אשתך לא הסכימה שההורים שלך יבואו אליך, אז מרירות עליך, לא קיבלת את זה, רבת איתה, את לא אישה, את חירת שמיים, את גויה, את זין. פה אשתך משחקת בטלפון במקום לקרוא תהילים, מה? כל יום טלפון, איזה אישה, מה זה? מה, מתחתנתי? איפה עירת שמיים שלך? מה את חושבת? מה זה? כל הבית... לא קיבלת את המרירות, קצת מרירות שלחתי לך, קצת, נכון? אתה לא שמח שאשתך יושבת עם הטלפון ולא קורא תהילים. נכון, זה ממרמר אותך, אבל לא קיבלת את זה, רבת, התקוטעת. לא באת לשם, השם תרחם עליי, תכניס לעירת שמיים בעלב, לצדקת הזאת, תכניס לעירת שמיים. הלכת לריב איתה. לא קיבלת את השלום עם מרירות, לא קיבלת. אז אומר רבי נחמן, הוא מסיתו לבעד במרירות. לא מקבל את זה, לא יש לי דבר כזה בבית. איך אמר לי אחד? הגעתי לקידוש בבית, כל החתנים והקלות עושים כבר קידוש. אני נשארתי מאחור לסגור את בית הכנסת, כאילו אני לא קיים בכלל בבית. מה זה? אני בעל הבית, כבר יש את חייל ממצא. ועומים טעמה כי טוב סחרה, ועושים לי ככה, יאללה, יאללה, רעבים. ככה מוחקים אותי? מה, אני לא מביא אותם יותר אליי לבית, אלה אין להם כבוד. מעט מרירות הלכתי לך, אומר השם, מעט מרירות. אני לא רוצה להכניס לך למחלקת קורונה. לא רוצה לחבר אותך למכונת לב ריאה, לא רוצה. שלחתי לך כדורים מעט מרירות. אז מה צריך לעשות? בליל שבת להתחיל לרקוד. עוד ועדה ובושבת תשחק ליום תרון עוד ועדה לבושבת יום מחרון תלילי לילי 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 لا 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 بخار بنو نجيلا بخار بنو نسبخا بخار
נגילה ונזבח בר בחר רבנו נגילה בחר רבנו נזבח בחר רבנו נגילה בחר רבנו נגילה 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 ונזבח בר בחר רבנו תודה לך השם שהבאת לנו רב כזה שקטן לנו חידוש תורה כזה תודה לך השם שהבאת לנו כזה רב בעולם תודה לך השם שקטן לנו חידוש תורה כזה תסבול מרירות אומרים לו החיים לרבונה לא תסבול את זה שהעובד שלך גונב אותך אתה תתבייש לצאת לרחוב אתה תתבייש אם לא תסבול את המרירות שהעובד שלך גונב אותך לרחוב אתה תתבייש אתה אף שלך תתבייש לצאת כמה שאתה צדיק כמה שאתה רבונה יש לך עוונות מפה עד סוף העולם עזרא הסופר אומר, עוונותיי רבו למעלה ראש ואשמתי גדלה עד לשמיים. עזרא הסופר, שקול כמו משה רבן, עוונות שלי עד השמיים, הוא אומר. הוא אומר, חובת הלרבות, אם נאסוף את כל מעשה בני אדם בכל הדורות, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, דוד, שלמה, כל המעשים של כולם, לא נצליח לשלם לקדוש ברוך הוא על הקטנה שבטובות שעשה לנו. כל בני האדם בכל העולם, תנאים, אמוראים, כולם נביא את כל המצוות שלהם. לא נצליח לשלם לקדוש ברוך הוא על הקטנה שבטובות שהוא נתן. כולנו מלאים חובות, חובות. מה אשיב לשם? מה אני יכול לשלם לך בכלל? מה אני יכול לשלם לך? מה אני יכול לשלם לך? אז אומר רבי נחמן, הוא מסיתו לבית במהירות, אל תקבל את זה. אחד מהדרום מתקשר אליו, אומר לי, הרב, שכן שלי זורק לי כל מבדלי סיגריות, גרעינים, משמישים, אפרסקים לחצר, כמה פעמים ביקשתי יפה. הוא לא שומע, אשתי כבר יוצאת עליי, מתפוצצת עליי, אני אלך אליו הרב, אני אריב איתו, אני אזמין לו משטרה, אני אקח אותו לחניה. אמר, זה אתה רוצה, טילים בחצר שלך או כיפות גרעיני בחצר שלך? אתה בדרום, אתה בכתובת של הטילים. מה אתה רוצה, טילים בחצר או גרעיני בחצר? הקדוש ברוך הוא שולח לך מעט מהירות, קח כף אשפה עם התתה, כל יום חמש דקות גמר את הסיפור. חמש דקות! לא, אבל זה השפלה, הרב, זה השפלה שהם לא סופרים אותי. יופי, השם משפיל אותך קצת. בוחר בשפלים. בוחר בשפלים או נפשות או מלאלים או שיעם וישלים וינסם אביונו עשיתו לבעד במרירות עמלק הוא לוחש לך באוזן לא מגיע לך שיתנהגו אליך ככה לא מגיע לך שככה ירמסו אותך לא מגיע לך שיהיו כפיות טובה אליך זה עמלק הוא לוחש לנו באוזן ומסיתו לבעד במרירות שהוא מוכרח לקבל בשביל רפואתו ואחר כך עולה ומקטרק שאין שולחים לו מרירות הוא אומר תראה הוא לא מקבל את המרירות ומגיע לו את המחלה של מצרים אתם לא נותנים לו כלום אז אני רוצה עונש ראשוני, אני רוצה את המחלה של מצרים, אומר עמלק. ואז האדם בסכנה גדולה, אומר רבי נחמן. כי השם יתברך חמל עליו, והקיל מרירותו כדי שיוכל לקבל רפואתו. אבל כשאינו חס על עצמו ואינו רוצה לסבול ולקבל אפילו מעט מרירות, בשביל רפואת נפשו, אז חד ושלום מתגבר הקטרוג, ושולחים לו מרירות שאינו יכול לקבלו בשום אופן. איזה איסורים שאי אפשר לעמוד בהם, הוא מתפרק, הוא מאבד צלם אנוש. ומאבד צלם אינו, שחר משחור תוארם לא נקרו בחוצות, אתה לא מצליח לזהות אותו, הוא נהיה שחור כולו, הוא נהיה שחור. על מה? מה יש לי עוונות יותר מאחרים? אין לך. אבל אתה לא קיבלת את התרופות, הם קיבלו את התרופות. הם קיבלו את המרירות שהשם שלח עליהם, אתה לא קיבלת. אתה אמרת, אשתי לא תדבר אליי ככה, אין דבר כזה. היא לא תברח לי לשבת מהבית, היא תברח, היא לא תחזור לבית. אני אחד בא אליי ליל שבת אחרון, אומר לי הרב אני רעי בשבת בבוקר לפני התפילה, אמרתי לו מה קרה? הוא אומר אשתי ברכה לא השאירה לי אוכל. אמרתי לו אז היית אוכל פרוסה עם גבינה, מה אוכל? מהעצבות שלי לא יכלתי לאכול. אני יכול לאכול לפני התפילה?
והייתה איזה אישה, יש לי איזה איזה... אתה תרקוד לשם, שם יתברך. כמו שאני אעבור תאונת דרכים. כמו שאני אעבור איזה תאונת דרכים, השבוע אני עם ברזלים בגב, השם ישמו. אני רובוט. אני ברזלים. תודה לך, השם שהיא ברכה, שהיא תעצבנה, ברכה, מחמחה אותה, אם היא תרגע, הכל יהיה בסדר, השם. איזה תרופה שלחת לי, איך אני אוהב אותך, השם. מילה לא תגיד לה. מילה לא. תבוא, תגיד לה, איך התגעגעתי אלייך? וואי וואי, לא נרדמתי ליל שבת בלעדייך. איך התגעגעתי אלייך? ופצירי אל נאמן גיאת ופצירי אל נאמן גיאת הרוב ואומן את הראשי ותן כוח את הראשי שורך השי ותן כוח לנפשי פתח שעב רחמים ידחום שורן במרומים פתח שעב על עבדך שימח עזדך הנה מרחם בלעדך חזדך אין מרחם עדיי האל רצל את פעילתי וחוש עליה עזרתי האל לעזרתי במרד אור יקרא לעם בן הבחירה רבי מנואל חייריקי, בעל משנת חסידים, רבי מנואל חייריקי, תלמיד הרי הקדוש כותב, כשאדם שר בשעורי תורה, בלימוד תורה, כשהוא יוצא מהעולם הזה, יקבלו אותו עם ניגונים. קרוב תשמע כל מיני נביחות של כלבים, הו, הדוד המלך אומר, הצילה מחרב נפשי מיד כלב, כלבים, אסטרפים כאלה, בולדוקים, חכו לנו, כלב, סמכמם הוא כלב. אומר רבי מנואל חייריקי, אתה תקבל ניגונים, תקבל כאן שירים יפים. אלחו בזלך אבי חנון רמגה על את הבן שלומך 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 אלחו בזלך אלי הגלה עזריהו וינלי סעד מאודך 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 אלחו בזלך אבי חנון רם גאלת בן איקון מאודך עזרי הדורי ענלי סעד מאודך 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 אלחו אומר רבי נחמן ושולחים לו מרירות הרבה שאינו יכול לקבלו כי בוודאי אף על פי שהשם גומה לחייבים טובות והוא מקל עלינו ואינו מכביד עלינו שנצטרך לסבול מרירות כראוי לנו אבל לפתור בלא כלום אי אפשר כי על כל פנים הכרח שיסבול מעט מרירות כפי יכולתו בשביל תשובותו ורפואת נפשו ואם אינו חס על נפשו ואינו רוצה לסבול שום מרירות אני לא מוכן לקבל את זה שככה ראש כולל ידבר אליי אני לא מוכן לקבל את זה שככה מנהלת סמינר תתייחס אליי אני אלך לפרסם אותה בעיתונים אני אלך ידע על הפיצ'קי וילי אני לא מקבל את זה שככה מתנהגים אליי לא עשיתי כלום רע לאף אחד בעולם למה התנהגו אליי ככה ואינו רוצה לסבול שום מרירות לצורך רפואת נפשו אז חז ושלום שולחים לו מרירות הרבה כראוי לו אז השם אומר, אין בעיה, נחזור לה, איך אומרים? לפני עסקת טיעון. מה לפני עסקת טיעון? לפי עונש המרבי בחוק. תקבל את העונש המרבי, מה נעשה? הכניס אותך לאיזה מחלקה בשיבא, תל השומר. סגור אותך שם איזה חצי שנה, ואחרי זה לא תראה את האור יום, אז מהייאוש לך תמות כבר. זהו, מה נעשה? ניסיתי לעזור לך, לא רצית. אני ניסיתי לעזור לך, אומר השם. הבאתי לך שחיין עם כלב שכל הלילה נבח שלא תירדם.
הלכת רבת איתו, הזמנת לו עירייה, התקוטטת איתו, אני עשיתי לך מרירות קצת, קצת, אני... אז איך אני מהר אותך? מה אתה רוצה? כאבים ברגל אתה רוצה? מה אתה רוצה? סלחתי לך שכן עם כלב, כל היום נובח. אחד אמר לי, הרב, יש לי כלב שכן, כל היום נותן לישון. הלכתי לשכן, אמרתי, תשמע, הכלב שלך נותן לישון. אמר לי, קח את אשתי, אל תיקח את הכלב. תשאיר לי את הכלב. אז השם לא רוצה שתישן בלילה טוב, מה נעשה? ככה השם רוצה. ככה השם רוצה. איזה אופנוע? מה? איזה אופנוע? מה? כן, לא, עזב, די, נגמר, כן. אז אומר רבי נחמן, ואימנו חס על נפשו ואינו רוצה לסבול שום מרירות, אז חס ושלום שולחי לו מרירות הרבה כראוי לו. רב הונא לא היה מוכן לקבל שעובד גונב אותו. למה שיגנוב אותי? מה זה? תורה אומרת אם מצא הגנה, ישלם שניים. יש תורה! יש הלכות, חוסר משפט, חוק גניבה, גזלה. סעיפים שלמים כתב שולחן ערוך, מה כל זה סתם כתב? אתה צודק, אתה לא רוצה שיגנוב אותך, אין בעיה. יש עליך גזרה להפסיד את כל המפעל, יין, אתה תפסיד את כל המפעל. אבל אתה רוצה שאני אבטל מעליך את הגזרה, תבטל אתה את התורה גם. תבטל את הדין של התורה שמימצא הגנה, ואז אני אבטל לך את הגזרה של התורה שאני גזרתי עליך. אבל חכמים אומרים לו שחשוב אתה יכול לעשות דין ולא דין? הוא עוד כאילו לדבר איתה, מה עשיתי, למה ככה קרה לי, אז אמרו לו, תשמע, אתה גונב, מה נעשה? חום, קיצרתי, אתה גונב. אמרו לו, אתה גונב, מה נעשה? אז אומר רבי נחמן, וזה מלחמת עמלק. זה השם שונא את עמלק. למה הוא שונא אותו? למה הוא מכניס אותנו למחלקות הכי קשות. הוא מכניס אותנו לאסונות הכי גדולים בעולם עמלק. הוא עורב לישראל. הוא בא לך פה באוזן יפה, מדבר אליך יפה. למי עשית? למה ככה מזכיר את נהג אליך? למה? למה לא התקח את הדוד שמש? לך לבית דין, תתבע אותו, תראה לו מה זה, מה זה? לך לרב שלו, תלחלך עליו קצת, מה זה? תפחיד עוד, שלח לו מכתב עורך דין, תראה לו מה זה? תראה לו שאתה לא פרייר. למה שכך יעשיך? ועמלק הוא, וזה בחינת עמלק, שהוא עורב על ישראל בעת הזאת, שהם עייפים ויגיעים. בחינת התעייף ויגיע, ואז עורב עליה ומקרר אותם, שלא יוכלו לסבול למרירות הרפואות בחינת אשר קרחה בדרך, ועל כן ישמח מלחמת עמלק למסעות והניסיונות של ישראל. כמו שאמר, יש השם בקרבנו, עם עין ויבוא עמלק. רגע, זה השם עושה לי את זה? מה פתאום? זה השכן, מה פתאום? מה זה השם? יש השם בקרבנו, עם עין? שיבוא עמלק. כי כל הניסיונות שהיו לישראל, שאולי להם מים מרפידים, וכן מרירות המים במרקו, זה בחינת מרירות שצריכים לסבול כדי לקבל את השלום. מחמת ישראל לא קיבלו את המרירות והרירו אחריו יתברך, על כן בא עמלק ולחם עמהם, שהוא בחינת הקטרוק, ועל כן השם יתברך שונא אותו כל כך יותר מכל העמים, כי הוא עורב לישראל מאוד תמיד בעת שהם בסכנה גדולה, בעת שהם צריכים לסבול מרירות הרפואות. לכן מי ניצח את עמלק? מרדכי. מה זה מרדכי? מורדרור. את המרירות הוא שחרר. כן, שיהיה מרירות, שיהיה מרירות. אומר רבי נחמן. מרדכי, מהתורה מניין, מור דרור, קח לך אתה מור דרור, מראה דחייה, מור, מור, המרירות, כן, שיהיה מרירות, איזה תענוג, איזה תענוג, יופי, אני קצת סובל, ברוך השם, איזה יופי, ברוך השם, לא הכל הולך חלק, ברוך השם, איזה יופי, איזה תענוג, הילד לא קם, איזה יופי, זה עושה לי בעיות עד שהוא קם לבית הכנסת, 10 פעמים אני צריך להעיר אותו, וואי וואי, איזה יופי, השם, שאין לי ילד שקם ישר מהמיטה, איזה יופי, השם, איזה תחנוג, מה הייתי סובל אחר כך מהגב, מהכליות, מה הייתי, ברוך השם, אוח השם, איך אתה טוב איתי, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, תודה רבה לך, השם יתברך, שהילד עושה לי בעיות, תודה רבה לך, השם יתברך, שהילדים עושים צרות, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב. היי, תודה רבה לך, השם יתברך, שקשה לי מהאישה, תודה רבה לך,
מדברה שאני עובר ביוד. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה בקר ינדי גרטה, זה ינדי גרטה של הסטייפלר הקדוש. אומר, בא אליו אישה אחת לסטייפלר, אמר לו, תשמע, אני לא יכולה יותר לסבול את הילדים שלי, אני הצער שהם עושים לי, אני לא יכולה לסבול את זה, די. או שאני בורחת, או שאני מתאבדת, או שאני נהיית גויה, אני לא יכולה כבר את הסבל הזה לסבול אותו. אמר לה, סטייפלר, יהיה יסורים אחרים. הוא לא אמר לה מחלות, אמר לה, יבואו שכנים רעים, את השכנים שיהיו כמה שרוצים שרעים, רק לא הילדים שלי. אמר לה, סטייפלר, כן, אמר לה, סטייפלר, אם אינך רוצה יסורים בקמצא הגידול בנים, יבואו לך על ידי שכנים רעים. את רוצה את זה בשכנים? אמרנו, כן, שיש שכנים רעים, כך לא הילדים. אני רוצה את הילד, קם צ'יק צ'ק לתפילה, לא 10 פעמים צריך להעיר אותו, אני רוצה לראות את הילד ואיך ברכת מזון, בלי שיגידו לו 100 פעם. אני רוצה לראות ילדים. אמר לה, סטייפלר, סטייפלר, מהמחר הילדים שלך כולם צדיקים. כולם מה שתרבה לשכנים, ילך בעיות איתם, מה יהיה? ואומר הרב, כן, לאחר כמה ימים נתחלפו לשכניה בבניין, הוא בא במקומם שכנים רעים, עד כדי כך שצער גידול בניה היה תענוג לעומת צער השכנים. מה שהיא סבלה מהילדים היה קייטנה, תענוג היה. היא רצה אליו וחזר לסטייפר, לא, תחזיר לי את המצב הראשון, תחזיר לי, רק שילכו השכנים. הלאה, בסדר. אחרי כמה ימים השכנים האלה עזבו את הבניין. הקדוש ברוך הוא התברך שהוא מותן לנו מעט מרירות, יודע כל אחד מה המעט שהוא צריך. אל תבעד בזה, מוסר השם בעיני אל תמאס. אם תבעד במרירות הזאת, רבונה לקח אותם לדין תור, גונבים אותי. אתה לא תקבל את העובד גונב אותך, תפסיד כל המפעל שלך. נו, איזה מוכר פיצה מוכן עכשיו שהעובד שלו ייקח לו ולא יגיד לו כלום? את מי הצלחתי לשכנע? איזה מוכר פיצה הצלחתי לשכנע אותו פה? אני לא אשמע אותו, אבל תגיד לו. תגיד לו, אבל אל תיקח לו כלום. לא תוריד לו מהמשכורת, לא תקצץ לו שעות, שום דבר, זה השם רצה. זה מה שאמרו לו לרבונה, תחזיר לו את כל מה שמגיע לו. יחזיר לו, באותו מתעשר רבונה. אמונה זה מעל התורה. ברוך ה' אל העולם, אמן ואמן. Nico,